פרק ט"ז. ושרי אשת אברהם לא ילדה לו, ולך שפחה מצרית ושמה הגר. ותאמר שרי אל אברהם, הננה עצרני אדוני מלדת, בונה אל שפחתי, אולי ייבנה ממנה. וישמע אברהם לכל שרי. ותיקח שרי אשת אברהם את הגר המצרית שפחתה, מקץ 10 שנים, לשבת אברהם בארץ כנען, ותיתן אותה לאברהם, אישה לא לאישה. ויבוא אל הגר ותהר, ותרא כי הרת, ותקל גבירתה בעיניה. ותאמר שרי אל אברהם, חמסי עליך, אנוכי נתתי שפחתי בחיקך, ותרא כי הרת, ואקל בעיניה, ישפוט אדוני ביני וביניך. ויאמר אברהם אל שרי, הנה שפחתך בידך, עשי לה הטוב בעינייך, ותעניה שרי, ותברח מפניה. וימצאה מלאך אדוני על עין המים במדבר, על העין בדרך שור, ויאמר, הגר, שפחת שרי, אי מזה בת, ואנה תלכי. ותאמר, מפני שרי גברתי אנוכי בורחת. ויאמר לה מלאך אדוני, שובי אל גבירתך, והתעני תחת ידיה. ויאמר לה מלאך אדוני, הרבה הרבה את זרעך, ולא יספר מרוב. ויאמר לה מלאך אדוני, הנך הרה ויולדת בן, וקראת שמו ישמעאל, כי שמע אדוני אל עונייך. והוא יהיה פרא אדם, ידו וכל ויד כל בו, ועל פני כל אחיו ישכון. ותקרא שם אדוני הדובר אליה, אתה אל רואי, כי אמרה, הגם הלום ראיתי אחרי רואי, על כן קרא לבאר, באר לחי רואי, הנה בן קדש ובן ברד. ותלד הגר לאברהם בן, ויקרא אברהם שם בנו, אשר ילדה הגר, ישמעאל. ואברהם בן 80 שנה, ו6 שנים, בלדת הגר את ישמעאל לאברהם.